אז כאמור, הזמנו את תום שהוא מנהל תחום האקדמיה בהתאחדות הסטודנטים והסטודנטיות, והוא ישתף אותנו בפרספקטיבה של סטודנטים, גם על סמך שיחות שלו, החבר שלו, וגם על סמך סקר שמרקוב בקרב הסטודנטים. שירה אפרת, שירה, מנהלת תחום אסטרטגיה מאוד אנושית וחדשנות והוראה בבקעת. שירה אלון חייבוביץ', דיקנית הסטודנטים בקריה האקדמית אונו. מר קובי רפן, מנהל חטיבת תקשורת טכנולוגיות חינוך במשרד החינוך, ומר שמואלי, אולי מכיר מנהל מנכ"ל. אנחנו נתחיל עם... רגע, נתחיל על המחשב. אנחנו נתחיל באמת עם יצא קצר של תום, ואחרי זה נעשה סבב שכל אחד מהדוברים ייתן איזושהי תגובה קצרה לדברים שאתה מציג, ואחרי זה נקיים דיון. שלום לכולם, צהריים טובים. תודה רבה לאלי על ההזמנה. דיברנו על זה כבר כמה זמן, וחשבנו על הפורום הזה ועל הפאנל הזה, ואני שמח שאלי הציע שיהיה פה בירות בסוף, כי אני מקווה שלא נשארתם בשבילי. אז תודה רבה שאתם פה, ואנחנו נדבר. אני מתנצל על מצגת לא אקדמית וצבעונית, אבל גם זה חלק מהמציאות של התאחדות הסטודנטים. אז מי שלא מכיר, אני אגיד רגע בקצרה שההתאחדות היא גוף גג, ארגון יציג של כל הסטודנטים בישראל. יש היום 350 אלף סטודנטים וסטודנטיות. אנחנו גם בית לאגודות סטודנטים, זאת אומרת שכל מוסד אקדמי כמעט אגודה, ההתאחדות היא הארגון גג שלהם, ויש עוד מלא מלא פעילויות שתחת ההתאחדות, אבל אנחנו כרגע עוסקים בדברים יותר אקדמיים, ולכן נשאר בזה. אני אומר את זה כי אנשים לפעמים לא יודעים או לא זוכרים או דברים כאלה, אבל כמובן ניצה לדעת שאנחנו בקשר הדוק איתה וכל מיני דברים, וגם כמובן עם בתת, אבל הרבה פעמים מרצים לא זוכרים או דברים כאלה, שההתאחדות מאגדת את כל הסטודנטים בארץ, וחשוב לזכור. אז על מה אני אדבר? אני אדבר על היתרונות בשילוב טכנולוגיות ללמידה והוראה חדשנית, גם דגש גם על טכנולוגיה וגם על חדשנות, שני אספקטים שהם מזכירו אותם היום, אבל שהם הולכים ביחד, אבל לא תמיד. ראינו את זה כבר כשנכנס הזום, אז דיברנו על זה שזום זה לא בהכרח חדשנות, אבל זה כן טכנולוגיה, צריך לזכור תמיד שהאספקטים האלה הולכים ביחד. הדבר השני זה על המקומות שבהם אנחנו כסטודנטים רואים את החשיבות להכנסת טכנולוגיה. בכלל במצגת הזה, בדיבור, אני מנסה רגע לשים לכם את המשקפיים של הסטודנטים כמה שאני אצליח. זה לא מוחלט, אבל כמה שאני אצליח. אז השקף הראשון מזכיר משהו שאנחנו כולנו יודעים, מכירים, והוא די אובייס, אבל בכל זאת היה לי חשוב לשים אותו, זה הסדר זמנים, הלוח זמנים של סטודנט. סטודנט מתחיל במערכת החינוך, הולך לצבא, אחרי זה לאקדמיה, ישר במערכת החינוך או מהצבא. באקדמיה הוא מבלה 3-5 שנים, תלוי תואר ראשון, שני בממוצע, ואחרי זה הוא ממשיך עולם התעסוקה ולהמשיך קריירה. למה אני אומר את זה? כי אנחנו צריכים לזכור ולהסתכל על דברים, כמו שאמרתי, מנקודת מבט של סטודנט. הסטודנט נמצא באקדמיה 3 שנים אם זה תואר ראשון, אולי 4 שנים אם זה תואר ראשון קצת ארוך, אם הוא נמשך לעוד תואר שני אז אולי 5 שנים, והמיעוט ממשיך גם לדוקטורט ודברים כאלה. ולכן סטודנט הוא רגעי במערכת, הוא נמצא שם כאיזשהו סוג של שלב ביניים בדרך שלו הלאה, ובדרך הזאת הוא גם צריך תוך כדי לייצר זוגיות, לקיים את עצמו, לעבוד, לבנות המשך הקריירה, ולכן אנחנו צריכים לזכור שהסטודנטים הם שלב בדרך. ולכן אנחנו כהתאחדות סטודנטים בעצם מנסים לבטל או להתגבר על ההטייה הזאת של סטודנטים שהם רגעים במערכת, בכך שאנחנו מסתכלים רחב, אנחנו מסתכלים יותר אולי עם דברים יותר גדולים, ובכך אנחנו יכולים אולי להתגבר על הדבר הזה. אחלה, אז מה היתרונות של טכנולוגיה שאנחנו רואים? חילקתי את זה לשני דברים. האספקט הראשון זה אספקט חוץ אקדמי, והאספקט השני הוא אספקט פדגוגי. האספקט הפדגוגי זה בעצם כל הכנס. כל הכנס אנחנו מדברים על היתרונות הפדגוגיים ועל הדברים האלה. האספקט חוץ אקדמי הוא אספקט פחות מדובר.
אז אני אתחיל דווקא איתו, ואחרי זה נמשיך גם לדברים באקדמיה. אחלה, אז כמה דוגמאות מאוד קונקרטיות, לא נגעתי בו בכל היתרונות, ושוב, חלק מהדברים אנחנו גם מדברים עליהם בפורומים אחרים, אבל אני אתחיל מפריפריה. הסיפור של טכנולוגיות מאפשר לאנשים מהפריפריה ללמוד במקומות שאולי הם לא היו לומדים בהם. אני יכול לספר לכם על מישהי שרצתה ללמוד מקצוע רפואי או פער רפואי, ובחרה ללמוד בסוף בבן גוריון, ולנסוע, ולא לעבור לשם, וככה היא בעצם הצליחה ללמוד גם במוסדות שהם לא במרכז הארץ. עוד דברים של פריפריה במרכז, אנשים שיכולים ללמוד דברים שהם לא בהכרח המקצוע שהם באזור שלהם. מגענו לא מזמן במועצה להשכלה גבוהה בעניין הרוקחות, אז עניין הרוקחות הוא נמצא רק באוניברסיטה העברית ובן גוריון, ומי שנקים מאזור הצפון לא יכול ללמוד או צריך לעבור לירושלים בשביל ללמוד את זה, והטכנולוגיה למידה מאפשרות גם את זה. דיור, אז אני לא ארחיב על כל משבר על דיור שיש במדינת ישראל, אבל שכר דירה ממוצע לסטודנט הוא בערך 2,400 שקל, וזה נתונים של סוף 21. זאת אומרת, זה לא נתונים שמגיעים בקפיצה הגדולה שהייתה עכשיו ב-2022. זאת אומרת, השכר דירה היום יותר גבוה, וגם הוא מגיע כבר כמעט ל-50% מההוצאה של סטודנט. זאת אומרת, האפשרות הזאת ההוצאה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית. ובקורונה אנחנו יודעים שכמעט 35% מהסטודנטים אמרו שהם שוקלים לא לעבור דירה כשיש להם את המעבר לקורונה, כי הם יכולים להישאר ללמוד בבית, הם לא צריכים את זה, הם לא מעוניינים לעבור בתוך תל אביב, ולכן זה חוסך להם המון שכר דירה. תחבורה די דומה, אני לא אתן נתון על תחבורה כי הוא לא מצליח באמת לחמת את העניין של דלק, כי אנחנו לא מצליחים להגיע לנתונים הסופיים של זה. ותעסוקה זה גם די ברור, אנחנו יודעים היום שסטודנטים שיש להם גמישות והם יכולים בעצם ללמוד מרחוק, אז הם יכולים לעבוד בדברים שהם לא טריוויאליים. לגבי פדגוגיה, אז שוב, דיברנו על זה בכנס, אני רק אסתכל ואגיד שהחלק התחתון של הפירמידה זה החלק האקטיבי, זאת אומרת, זה החלק בדיון שהוא בעצם החלק האקטיבי שבו אפשר להוסיף טכנולוגיות למידה שאותו אפשר לשפר, וזה החלק שבעצם גם בסוף תורם הכי הרבה לסטודנט בהבנה של החומר בדברים. אם אתם רואים, דברים שנאמרו פה כבר על דיון משותף, על לימון עצמי, על לימוד אחר, זה דברים שאנחנו בתור התאחדות הסטודנטים רואים כמאוד מאוד משפרים את ההבנה ואת העיבוד של הסטודנט, וזה גם המקומות שבהם אפשר להכניס את הטכנולוגיות שכרגע חסרות. אם אנחנו נלך על החלק הראשון, אז אפשר לראות שהרצאה, קריאה, אודיו, זה דברים שהיום קיימים באקדמיה, והם באחוזי הבנה מאוד נמוכים יחסית לעומת הדברים שבתחתית הפירמידה. אז איפה אפשר להכניס טכנולוגיות? אנחנו רואים שלושה שלבים שאפשר להכניס להם טכנולוגיה. החלק הראשון והברור זה רכיב ההוראה. רכיב ההוראה זה חלק משמעותי ודיברנו עליו כל הכנס. שני אפיקים שפחות מדברים עליהם אבל מאוד משמעותיים לסטודנטים זה רכיב האדמיניסטרציה, דיגיטציה של חומרים, העלאה של דברים למודל שלא נמצאת, הפקה של גיליונות ציונים למשל, והתקשורת במרצה לסטודנט, כמו למשל היה פה את הסשן המאוד מעניין על קבוצות טלגרם, וקשר בין מרצה לסטודנט נגיד בקבוצות פייסבוק, אבל באמת עשינו איזשהו סקר קצר ושאלנו סטודנטים והם אמרו שרכיב ההוראה הוא הרכיב המרכזי. אז הבאתי כמה דוגמאות לדברים שהסטודנטים אמרו שיכול להיות להם מעניין מבחינת טכנולוגיה. אחד זה תכנים לתרגול עצמי, חומרים ללמידה עצמאית, הרצאות מוקלטות, תמלולים ודברים אינטראקטיביים, ששוב זה מתייחס לפירמידה שהייתה פה ותואם אותה. אז לסיכום, אני רוצה רגע להגיד את המודל שאנחנו רואים בהתאחדות כמודל מתאים לעידן החדש הטכנולוגי. אז אנחנו מדברים על קורסים מואשרים בטכנולוגיה, הם מבוססים על המרצה, אנחנו לא מזיזים את המרצה הצידה, והם גם בנויים על למידה, על self-learning של סטודנטים.
בקומה הראשונה בבסיס אנחנו רואים את אתר הקורס כמארגן של הנתונים, לתקשורת, את הזמנים. אחרי זה יש לנו חומרי רקע, הכנה, כולל כל מיני תרגולים עצמאיים, דברים כאלה. לאחר מכן המרצה, שהוא השכבה האמצעית והבסיס והמרכז, באמצעות לימודים סינכרוניים, אסינכרוניים, בשילוב של כלים דיגיטליים, ראינו קצת אמצעים כאלה בחוץ כמו משקפי VR ודברים כאלה שהם מאוד מאוד משמעותיים לשיפור החוויה האינטגרטיבית. על זה יש קומה של ספריית תכנים תומכת, היה פה קמפוס אייל שדיבר, אני מוסיף את המוקים, פודקאסטים, טדים ודברים שהם תומכים את הקורס. ובסוף מודלים שהם, לא דיברנו עליהם בכנס הרבה, אבל מודלים של הערכה ומשוב לאורך הקורס, בייחוד בבחינה עצמית כחלק מהדברים, ראינו את זה קצת בחדר של גוגל מי שהיה ודברים כאלה, אבל זה גם משהו מאוד משמעותי. תודה. בתחילת הדרך, מל"ג ות"ת קידמו את הלמידה הדיגיטלית על ידי הפקה של קורסי MOOC, Massive Open Online Courses, וכשמם כן הם מפתוחים לקהל רחב כמה שיותר, במל"ג דווקא, מיועדים לסטודנטים במוסדות. אבל מלכתחילה הכוונה הייתה שהקורסים האלה גם בשיתוף המרצים את המוסדות האקדמיים לשיפור איכות ההוראה גם עבור הסטודנטים בתוך המוסד. לאחר מכן, עם משבר הקורונה, התחילה הלמידה המקוונת בצורה נרחבת, ואנחנו נדרשנו לתת את הדעת מה בעצם אנחנו רוצים לקדם באמצעות למידה דיגיטלית. זה דרש מאיתנו לחשוב, אוקיי, התחלנו עם המוקים, עכשיו יש את הלמידה המקוונת, איפה אנחנו נמצאים במנעד הזה. וחשבתי שאני אכיר יותר אנשים כאן, ושתכירו את התוכנית תמיכה שלנו לפיתוח תשתיות, אז אני קודם אסביר את זה טיפה. עם פרוץ הקורונה, מל"ג ות"ת יצאו בתוכנית תמיכה לפיתוח תשתיות למידה דיגיטלית, ובמסגרת התוכנית תמיכה הזאת המוסדות קיבלו תקציב עבור פיתוח של תשתיות שונות, אבל הם התחייבו במקביל לפתח 30% מקורסי ההוראה האקדמיים במוסד לטובת מודל כזה או אחר של למידה דיגיטלית. אנחנו גם אפשרנו למוסדות להגדיר מה זה למידה דיגיטלית אצלם בתוך המוסד, בהתאם להחלטת מל"ג שהיא החלטה די כללית. והגענו להבנה שאנחנו מדברים על שאנחנו מבינים על שימוש יעיל בטכנולוגיה לצורך למידה פעילה ופדגוגיה חדשנית. אז מעבר מהלמידה המקוונת והשימוש במדיום המקוון יותר לשימוש יעיל בטכנולוגיה ופדגוגיה חדשנית, ואנחנו בעצם עושים את המעבר לקראת חדשנות והוראה במובן הרחב יותר, מתוך הבנה שלמידה דיגיטלית זה כלי אחד מני רבים לקידום של חדשנות והוראה. אנחנו מקדמים לעשות סקייל אפ לתוכנית לתשתיות של המוסד לטובת חדשנות והוראה במובן הרחב. ואני גם דיברתי עם חלקכם היום, אני ממש שמחה גם, שמחתי לשמוע מהדברים שעלו פה היום, שזה גם נשמע שזה הכיוון שכולכם כבר נמצאים בו, אז זה נורא היה משמח. אתם יכולים לראות פה עכשיו כמה דברים שאנחנו ראינו שהן מגמות עולמיות בהקשר של ההשכלה הגבוהה, זה דברים שמדינות שונות מקדמות, מוסדות אקדמיים מקדמים, כמובן שיש גם חפיפה בין הדברים, אבל למידה לאורך החיים אנחנו חושבים שלאקדמיה יש תפקיד מרכזי, ולמידה לאורך החיים צריכה לפגוש את הסטודנט כמה וכמה פעמים לאורך הקריירה שלו, במהלך הקריירה, הקניית כישורים, גם משהו שדיברנו עליו המון היום, power skills, פעם אמרתי כישורים חיוניים, ואמרו לי, לא, כבר לא מדברים על כישורים חיוניים, מדברים על power skills, לדוגמה, כן, אז power skills, חדשנות בהוראה במובן הכי רחב, מדובר בשינוי פרדיגמה, המעבר לגישות פדגוגיה מתפתחות, ושינות באופן משמעותי מהמוצר הקיים או מהתהליכים הקיימים. אני כבר מכירה מהדברים שאתם עושים בהקשר של הלמידה הדיגיטלית, שכבר עושים את זה שמסיג עושים שיטות הערכה ולמידה מקוונת בהחלט והממצאי לחדשנות ההוראה. מתעסוקתיות, אני לא חושבת שצריך להרחיב יותר מדי, אבל באמת צריך למצוא את המנעד הנכון של האקדמיה במקום כדי להכשיר את הסטודנטים לשוק התעסוקה. כאן אתם יכולים לראות מכלול של פעילויות שיו"ר ות"ת פרופ' יוסי מקורי הציג בכנס אקדמיה, אז באמת יש פה מכלול ומנעד של דברים שמתכתבים עם מגמות העולמיות. זה מוצא ככה כי זה מתחיל ממש בנהייה של בקור של האקדמיה במאסטר יישומי, ששם מדובר ממש בשינוי של מבנה של תואר שני באופן כללי, של תואר שני מבנה בשיתוף פעולה עם התעשייה, אפשרויות האינטרנשיפ, זה משהו שפחות מקובל כאן בארץ, אבל זה יכול, אנחנו חושבים שזה תורם בלמידה להוכחים, תורם בהוראה, תעסוקתיות.
ברובד היותר רחב יש אקדמיה משלבת התנסות, הקניית כישורים כחלק אינטגרלי בתוכנית הלימודים האקדמית. אם נלך לצפות ברובד אחורה, אז מדובר על לימודי צבירה, יש קולות של קורסים אקדמיים, שזה יכול להיות חלק מתוכנית הלימודים האקדמית, אבל זה גם יכול להיות כפי כניסה להשכלה גבוהה, או לימודי צבירה לקראת תואר שני, אז זה יכול להיות חלק מתוכנית הלימודים, אבל זה יכול גם להיות במקביל או כמוצר אחר ללמידה לאורך החיים. ובמובן הכי רחב יש אקדמיה 360, ששם ההתייחסות היא לפעילות אקסטרה קוריקולרית בעלות ערך לבית התעסוקתי, שהן לאו דווקא לצורך נקודות זכות אקדמיה. זה כל מיני פעילויות שקורות בקמפוס, שכבר היום יש נגיד הכוונה לשוק התעסוקה, כל מיני דברים, אבל לתת להם עם מעטפת במסגרת כדי שהסטודנט יבין את הערך של זה. אז אנחנו חושבים שהדברים האלה נורא חשובים. אנחנו חושבים שזה חשוב שהסטודנט יפגוש חלק מהדברים והפעילויות האלה לאורך החוויה שלו בקמפוס, יעצים את החוויה שלו, יכשיר אותו לעולם התעסוקה ולמאה ה-21, ואנחנו מקווים להמשיך לעבוד על הדברים האלה בתוכנית הרב-שנתית הקרובה. תודה רבה אלי על ההזמנה. שלום לכולכם. אני קובר את באלי במשרד החינוך. זה תחום מעניין, אבל אני חייב להתייחס לזה דווקא מנקודת מבט שהתלמיד מתחיל את שנותיו הראשונות במערכת החינוך. זאת אומרת, זה מתחיל משם. אני אתאר את זה בקצרה מבחינת הנקודות שבהן המשרד פועל. אנחנו במצב של 4,400 בתי ספר בתוכנית התקשוב, שבהגדרה כל בית ספר כזה מקבל הרבה מאוד משאבים, אם זה בעולם תשתיות, אמצעי קצה, הכשרות וכל מה שקשור בכך, כולל הדרכה ותמיכה. והקורונה בעצם הקפיצה אותנו בצורה מטורפת מ-2,000 בתי ספר בתוכנית התקשור לבליץ של עוד 2,400 בתי ספר שהצטרפו, ולכן זה דרש מאיתנו הרבה מאוד מאמצים. הדבר הזה בגדול מאפשר לנו את היכולת לאפשר לבית הספר לשלב את הדיגיטל בצורה יותר עמוקה בתהליכים של ההוראה, למידה וגם הערכה. אם זה בשילוב של תכנים דיגיטליים, אנחנו מספקים לכל בתי הספר, לבחירה אישית, תקציב, אם זה באמצעות החלטים פדגוגיים, וגם פלטפורמות דיגיטליות כמו גוגל, מייקרוסופט, מודל, שאנחנו באיזושהי צורה מרחיבים את העשייה הזאת מיום ליום, והולכים להטמיע את זה בצורה יותר משמעותית גם בשנים האחרונות. בסופו של דבר, אנחנו לא מדברים על היבטים של תהליכים של למידה, של ידע וכיוצא בזה, וכמובן זה חשוב, אבל אחד הדברים שמבחינתי הדיגיטל מוביל, זה היבטים של מיומנויות. זאת אומרת, אנחנו מתייחסים להיבטים של מיומנויות בצורה כזאת שהתלמידים יוכלו להתמודד עם כל מיני אתגרים בדרך, לאו דווקא מנקודת המבט של הידע, אלא מנקודת המבט של היכולת להתמודד עם כל מיני אתגרים שצצים פתאום. זה כמו הדוגמה הכי פשוטה שמדברים עליה, בואו נלמד את התלמיד לעבוד בסביבת אייפד. אתה לא מלמד אותו לעבוד בסביבת אייפד, אתה מלמד אותו לעבוד בסביבת טאבלט. בגדול לא משנה איזה טאבלט, איזשהו ממשל, בסוף נדע להתמודד עם זה, וקחו את זה עכשיו לכל מקום שאתם רוצים. ובהסתכלות הזאת אנחנו מתחילים ממש בכיתות א', ממש בהתחלה, שילוב בתוכן דיגיטלי, באופן הדרגתי, אפילו גם שימוש שילוב של היבטים של חשיבה מחשובית ברובוטיקה, היבטים של חשיבה מנקודות מבט נוספות. וככל שאנחנו עולים במעלה הדרך, גילאים היותר, נקרא לזה בוגרים, אנחנו בעצם משלבים גם היבטים של למידה עצמית. וזה לא מתחיל מחטיבת ביניים. אנחנו מדברים על למידה עצמית כבר מכיתות ד'. ואני אתן דוגמה לכך, למשל, כל הפרויקט שהסברת עכשיו, חשיבה מחשובית ברובוטיקה, זה ממש עבודה עצמית, זה עבודה בקבוצות, להתמודד עם כל מיני בעיות, פתרון בעיות וכיוצא בזה. אבל גם פיתחנו קורסים דיגיטליים לתלמידים, החל מכיתה ה', שבהם הם יכולים בעצם ללמוד בהנחיית מורה, קורס באנגלית, וגם קורס במדעים. אנחנו משלבים גם של סיום של מתמטיקה, אבל בצורה הזאת אנחנו בעצם כבר נותנים את המיומנויות להתמודד עם היבטים של למידה עצמית. בחטיבות ביניים יש לנו גם כמובן קורסים דיגיטליים, ושם אנחנו נכנסים להיבטים אפילו יותר עמוקים של מיומנויות בפן של אוריינות דיגיטלית, קצת יותר נקרא לזה בעבודות וכל הכיוצא בזה, בפלטפורמות מתקדמות. ובחטיבה העליונה אנחנו כבר מדברים על היבטים של ממש self-learning,
בקורסים הדיגיטליים שפיתח במשרד הדיגיטלי, ואתה הסתירו את הכל בכנס, שבו הילד יכול ממש ללמוד בכוחות עצמו, דיווי והכוונה של המורה, ללמוד ממש תחום דעת מקצה לקצה, מתמטיקה 3.4 יחידות, ובצורה כזאת הוא בעצם מקבל את הכלים להגיע לאקדמיה ברמה קצת יותר בשלה, יותר מוכנה. מעבר לזה אנחנו גם מסתכלים על היבטים של תהליכי הערכה, אם זה בהיבט של ממיר בגרות, יש ממירי בגרות שפיתחנו בעבר, 4 ממירי בגרות, ועכשיו אנחנו נשים במסלול מאוד מועץ במזכירות הפדגוגית לפתח עוד 3 כאלה באזרחות, בספרות, ממלכתית וגם בהיסטוריה ערבית ועוד בכל מיני מקצועות מורשת, שבסופו של דבר התלמיד במסגרת תהליך הלמידה שלו הוא לומד בסביבה ממוחשבת באופן מלא, כאשר יש שם סוג של מתודולוגיה או היבטים פדגוגיים שהתלמיד שבועיים לבד והמורה בעצם מצטרף בשבוע השלישי ומכוון ויש הערכה מהצוות, ובגדול זה סוג של תהליך שמאפשר לתלמיד לרכוש את המיומנויות לאורך כל הדרך, וגם הוא מכין מגיע כמה שיותר מוכן עכשיו לשלב הבא. ואחד הדברים שאהבתי ואני אוהב זה החיבור לאקדמיה, שאפילו בזמנו אם אני לא טועה דליה בליבי שפרשה מהמשרד עשתה מהלך מעניין עם האקדמיה, עם אוניברסיטת תל אביב, ושיבש איזשהו תהליך שבו תלמיד שעושה סוג של קורס דיגיטלי אז זה חוסך לו, נקרא לזה או נותן לו נקודות זכות, או באיזושהי צורה גם חוסך לו פסיכומטרי או משהו כזה, כמה שאני יודע. זאת אמירה מאוד מאוד משמעותית, חברים. זאת אומרת, הרעיון הוא לתת את המקום לתלמיד לבנות ביכולות שלו ולהתאים לו את תהליך הלמידה גם באקדמיה. הבן שלי לומד לתואר הראשון במדעי המחשב, שנה שנייה, אני רואה איך הקורונה בעצם שינתה את פניה בלימודי האקדמיה. הם משלבים את הלמידה מכל מקום, מכל זמן, אין גבולות, והם עושים את זה במפגשים בזום למשל, במפגשים בכל מיני מקומות, אחד מפה, אחד מכאן. זאת אומרת, תהליך הלמידה התעצם ופרץ גבולות. וזה מבחינתי המקום שבסופו של דבר התלמיד מקבל את הכלים להתמודד עם כל מה שהם עסקים סולל בפניו, לרבות העולם של הצבא, שבפני עצמו זה גם נגרם. והמיומנות האלה שהתלמיד רוכש בשנים הראשונות ובשנים המאוחרות במסגרת מערכת החינוך, לרבות שימוש בפלטפורמות כמו סביבות ענן, שכולנו יודעים, סביבות ענן, גוגל ומייקרוסופט, גם אנחנו נמצאים שם. אנחנו עובדים שם, אנחנו מתכתבים שם, אנחנו עושים עבודה שיתופית בקבצים מסוימים. אנחנו נקרא לזה כעובדים או כאזרחים, ולכן הפלטפורמות האלה שבהן אנחנו נותנים להם לחיות, ללמוד, לחרוצה ולחוות, אז זה מעשיר את המיומנות שלהם ואת היכולות שלהם בפן של אוריינות דיגיטלית להגיע לעולם של האקדמיה בצורה יותר מוכנה. והשיתופי פעולה ביניהם הם הכרחיים בהסתכלות בטווח הקצר וגם הארוך, כי בסופו של דבר זה לא קשה כולנו, כי בסוף שהתלמיד מגיע לעולם האקדמי או העסקי או כל דבר שמגיע מוכן, אז הוא אזרח טוב יותר וגם כזה שמביא את ה... נקרא לזה את ה... את השכר פתח. אז תודה רבה לכם. טוב, אז שלום לכולם. אני פרופסור שירה אלון חיימוביץ, אני דיקנית הסטודנטים בקריה האקדמית אונו, ואני תכף פתח אותנו למקום אחר לגמרי, קצת תהיה בדרך, אבל לא לגמרי. גם מתקשר לדברים שנאמרו, ואני רוצה להתחיל להתייחס שנייה לדברים שתום הביא. אני חושבת שכולנו מדברים מכל מיני כיוונים ומכל מיני זוויות על ההשלכות של הקורונה ועל האחרי לכאורה. למרות שאנחנו עוד לא לגמרי אחרי בכל מיני מובנים, ותכף אני אתייחס אליהם. אבל אני חושבת שהחלק שמבחינתי היה מאוד משמעותי במה שדיברת, דווקא כדיקנית סטודנטים, זה המקום של המגוון. אתה דיברת על השילוב של דברים שונים, על השילוב של הסינכרוני והאסינכרוני, על המקומות הפדגוגיים שנותנים
כלים מגוונים, ואני חושבת שמה שקורה זה שכדיקנית סטודנטים אני מקבלת את כל המנעד, אני מקבלת את אותם סטודנטים שאומרים בחייכם, תעזבו אותנו, תנו לנו רק ללמוד מרחוק, תעזבו, תניחו אותנו בשקט, אני מקבלת גם את הסטודנטים שאומרים אנחנו לא מצליחים, אנחנו חייבים את הקמפוס, את הקבוצה מסביב, את האנשים כדי שאנחנו נוכל ללמוד. ואם לחזור לאתגרי הקורונה, אז היא הציבה לנו כל מיני אתגרים, היא הציבה לנו את האתגר של למידה מרחוק ושל מתודות למידה חדשניות והיברידיות והיבחנות מרחוק, שמהווה אתגר לא פשוט למרבית המוסדות האקדמיים, ולפעמים זה המקום שבו הסטודנטים והמוסד האקדמי נמצאים בו קצת מצדדים שונים, אבל שם אני חושבת שההשקעה במחשבה על טכנולוגיות היבחנות והדרכי היבחנות והמתודות היבחנות היא מאוד משמעותית. והתמודדות עם ההתנגדות לחזרה לקמפוס, אני לא צריכה מישהו שישיר להזכיר אותו, אולי הזכיר את המקום שדיבר על זה שיש שהמוסדות כאילו רוצים, יאללה בואו חזרה והסטודנטים פחות, ולהפך. כולל אגב סטודנטים שחרדים לחזור לקמפוס. והתמודדות עם השפעות של הקורונה עצמה, בדגש על לונג קוביד או פוסט קורונה. אני רוצה שנייה לשאול את כל הנוכחים פה, כולל על הבמה, מי מכם היה חולה בקורונה? כמה מכם היו חולים בקורונה? אוקיי, כמעט כולם, אוקיי? אז אני אגיד לכם שסביר סטטיסטית, בערך 10% מאלה שהרימו את היד, מתמודדים עם איזושהי השפעה ארוכת טווח של העובדה שהם היו חולים, ולא משנה מה הייתה עוצמת התסמינים, בכלל היו תסמינים, עוצמת המחלה. אני אומרת את זה כמי שבעצמה מתמודדת כבר שנה ועשרה חודשים עם פוסט-קורונה, בעיקר קוגניטיבית. אני טיפונת אתייחס לזה, ואני אתייחס לזה בהקשר של מה זה עושה לסטודנטים שצריכים להתמודד בלמידה בכלל ובלמידה המקוונת והדיגיטלית וכל האמצעים הטכנולוגיים בפרט. לפי ארגון הבריאות העולמי, תסמינים ארוכי טווח מעבר ל-12 שבועות של אנשים שהיו חולים בקורונה, ולא משנה כאמור מה הייתה חומרת המחלה עצמה, נחשבים לפוסט-קורונה או לונג קוביד, והם יכולים, כאמור, זה מחודשיים אחרי המחלה עצמה ועד בכלל. זאת אומרת, כיום אנחנו יודעים על עד שנתיים או שנתיים וחצי, תלוי מתי היית חולה, אנחנו לא יודעים עד איפה זה יגיע. כשהתסמינים המרכזיים שמדברים עליהם, מדברים היום על למעלה מ-200 תסמינים שפוגעים בכל מערכות הגוף, אבל מדברים היום על קלאסטרים, על אשכולות של תסמינים, שהמרכזיים זה תשישות, רק שנייה, לפני שאני מדברת על זה, אני מבקשת מכם לחשוב על סטודנט שצריך ללמוד כרגע, אוקיי? צריך כרגע להיות בלמידה. התסמינים המרכזיים זה תשישות, קוצר נשימה או תופעות אחרות של מערכת לב ריאה ופגיעה קוגניטיבית, אוקיי? שוב, אנחנו מדברים על סטודנטים שצריכים להתמודד עם למידה. עכשיו, התסמינים יכולים להיות חדשים, הם יכולים לעלות ולרדת, יכולים להופיע פתאום ואז להיעלם. כשמחקר ממש עדכני של ה-NIH מדבר על 1 ל-5, אבל במחקרים, כאילו אם אני לוקחת באמת הערכה שמרנית וזה cross the board והרבה מאוד מחקרים, אנחנו מדברים על בערך 10%. אנחנו יודעים שיש שכיחות יותר גבוהה בקרב נשים, ושהשכיחות הגבוהה ביותר היא בגילאי 35-49, ועדיין לא מבינים מספיק את האידיאולוגיה ואת הפרוגנוזה, אבל כן יודעים להגיד שאבחונים ובדיקות קיימות לא מראים את זה. וזה אחד האתגרים שאני חושבת על זה כמוסד אקדמי. זאת אומרת, אני חושבת על עוד, בעוד יש לנו 19,000 סטודנטים, גם אם אני אלך על ההערכה הכי שמרנית, ואני אגיד שנגיד בערך חצי מהסטודנטים שלנו פחות או יותר היו חולים בקורונה, זה פחות או יותר הנתונים בארץ, מעל 50%, אבל נגיד שאני אלך 50%. ונגיד שאני אומר שמתוכם לא 1 ל-5, אלא רק 10%. אז אני מדברת על משהו כמו 900 סטודנטים פחות או יותר,
שמתמודדים כרגע עם דברים שמשפיעים על התפקוד שלהם, על היכולת שלהם ללמידה, ואין להם דרך לבוא ולהביא אליי כדיקנית סטודנטים או כדיקנית שאחראית על מתן התאמות וכו', אין להם דרך לבוא ולהביא לי איכון או איזושהי בדיקה שתראה שזה אכן ככה, אוקיי? אבל מצד שני אני יודעת שזה שם, ואני יודעת שהם מתמודדים עם דברים לא פשוטים. עכשיו, סתם כמה דוגמאות שאספתי כדי לסבר את האוזן, לדוגמה סטודנט שטווח הריכוז שלו השתנה לגמרי, אוקיי? זה מישהו שהכיר את עצמו, שהוא ידע שאין לו בעיה, דיברת על המקום של למידה עצמית, דיברת המון על הכוח של למידה עצמית. למידה עצמית בהקשר הזה, יש לה יתרונות וחסרונות. היתרון הוא שזה באמת מאפשר לי איזושהי התמודדות בהתאם לשעות שלי. כי אם סטודנט מתמודד עם תשישות מאוד גדולה, וטווח היכולת שלו היא לא בטווח של נגיד כנס כמו היום, או יום רגיל של סטודנט באקדמיה, שתפרס על פני לא מעט שעות, אלא הרבה פחות מזה, אז אין ספק שהלמידה עצמית היא מאוד משפרת, או היכולת להיכנס באופן אסינכרוני לשיעור, אבל מצד שני, טווח הריכוז הוא כזה שהיכולת שלי לשבת בעצמי בבית ולהצליח להתמודד עם הלמידה, יכול להיות שהיא נפגעה באופן משמעותי. עוד דוגמה לכאורה טריוויאלית, אחת התופעות המאוד מדוברות בהקשר של הפוסט-קורונה הקוגניטיבי זה קושי בשילום, בשליפת מילים. מה עושה סטודנט היום שצריך להתמודד עם עולם מושגים? מה זה, הזה, ההוא, לא הולך, מאוד מאוד מורכב. ואם אין הבנה, גם במוסד האקדמי, גם בקרב המרצים שזה, שהתופעה הזאת קיימת, או קשיים בזיכרון שמאוד מאוד מאפיינים, כל מה שאנחנו שומעים על brain fog, על איזשהו ערפל מוחי, זה הרבה מעבר, זה היכולת באמת לחשיבה, ככה חדה ובהירה, ואגב, כל הדברים שאני אומרת לכם זה כולל מניסיון אישי שלי. זאת אומרת, אני חושבת שאולי בניגוד לדיקני סטודנטים אחרים, אני יודעת להגיד שלגמרי כשסטודנטים באים ומגיעים, אנחנו הזמנו את הסטודנטים שלנו, יצאנו עם איזשהו reaching out לסטודנטים כדי לראות אם אנחנו יכולים למצוא דרך לסייע, והטכנולוגיה פה הרבה פעמים כן סייעה לנו, אבל אני אסיים עם דוגמה אחרונה, וזה עניין של מטלות קריאה. אחד הסימנים הראשונים שגרמו לי להבין שמשהו לא בסדר אצלי, זה שהיה לי קושי עצום בקריאה, ואני בן אדם שקורא כל הזמן. אני גם קוראת מקצועית, ואני גם קוראת בשביל ההנאה. ופתאום הבנתי שאני לא צריכה לקרוא. עכשיו, סטודנט שנמצא היום בקורס, ונדרש להתמודד עם מטלות קריאה, זה חלק מהעניין, יכול להיות בבעיה. אז אני יודעת שאני ככה, תרתי, לקחתי אותנו למקום אחר, אבל בעיקר כדי להזמין את כולכם טיפה לחשוב על זה ולדעת שחלק מהדברים שאנחנו רואים יכולים להיות קשורים גם בזה, ובהרצאה שהייתה פה באולם המליאה, בדיוק לפני שהסתיים המושב, הוא דיבר על סקר ועל תגובות של סטודנטים, ואני תוהה כמה מתוך התגובות האלה מוטה ממקום של סטודנטים שגם מתמודדים עם קשיים שהם לא הכירו אותם בעבר ופתאום נדרשים להתמודד איתם. זה חומר למחשבה. כן, אז אני, כמי שקדם לך את הנושא הזה, הטכנולוגיות, ובעצם המושב הזה אנחנו חשבנו שישנה הסביר בהתחלה שאנחנו חייבים בצורה זו או אחרת לתת במה ולתת איזשהו פוקוס על מה הסטודנט רוצה לדבר כמו שנאמר פה עם הסטודנט. ונאמרו פה לא מעט דברים שבמה מסוים אפשר להתייחס עליהם גם עכשיו גם אחר כך, אבל יש פה לא מעט נושאים שאיכשהו עוטפים את הסטודנט מכיוונים שונים ומגוונים, ובסך הכל כל נושא פה נותן פרספקטיבה אחרת של הקושי, האתגרים שאנחנו מדברים עליהם ביום.
אני כמובן מתייחס יותר לטכנולוגיות המידה ולהתארגן של טכנולוגיות המידה ועל מה שעברנו פחות או יותר בשנתיים האחרונות. אני חושב שבשנתיים האחרונות היו יותר מכיוון של אתגר או הזדמנות, אנחנו יכולים להתייחס לזה משני הכיוונים. ואני רוצה לקודם הנחה שאנחנו עוברים לאט לאט את האתגרים, לפחות חלק מהם, את הבסיסיים הראשונים, כי השנה הראשונה של הקורונה יצא אותנו להגיב מהר ובמספרים מאוד מגודלים, ולתת פה איזשהו מענה מיידי כדי לעבור למצב של מידה. השנה השנייה יצאה אותנו קצת יותר מפוכחים, קצת יותר מבינים שזה לא מספק, אנחנו חייבים לתת פה איזושהי התייחסות קצת יותר רחבה, יותר מעמיקה. אנחנו במרכז כמובן עשינו את זה, ועשינו את זה עם קהילה שלמה שבסופו של דבר, דיברה אחד עם השני, והבינה שהלמידה הפרונטלית בזום, הסינכרונית, לא מספקת, ולאט לאט נכנסו עוד ועוד ועוד כלים, ועוד כיוונים, כמו מה שהוזכר פה בהתחלה, בכלל המקרה שאתה מזכיר. בעצם יש פה ראייה אחרת היום של הסטודנטים שאנחנו חייבים להתייחס אליהם. אנחנו, מנקודת המבט שלנו, אני רואה שיש ארבעה נושאים שאני חושב שהם הנושאים המרכזיים שאנחנו כגוף שעוסק בטכנולוגיות למידה היה רוצה להתמקד בהם בשנה עכשיו. כמובן יש דברים נוספים, אבל הם כן דברים רלוונטיים להתייחסות לבן הזה. אחד, אני חושב שטכנולוגיות למידה בסופו של דבר, אם משתמשים בהם נכון, מצמצמות פערים. עוברות הפריפריה, זה הזכר פה, אחד הפרויקטים שהוצא היום במחל המושבים שאנחנו שותפים, גם אונלנטי וגם אנחנו, Love Distance, התייחס לפני הקורונה לכל הנושא של צמצום פערים, בעזרת למידה מרחוק זה הוגדר, אבל הכוונה היא שבאמת איך טכנולוגיה. אנחנו יודעים שגם יש את הרף הראשוני שצריך לעבור, והוא אתגר שאנחנו במערכת תאגן את הקוסמת לב, והרף הראשוני הזה הוא איך להכניס אוכלוסיות שקשה להם להגיע לשלב הראשוני הזה, מבחינת רשת, תשתיות, מה שנקרא digital skills וכולי, הזכרת את זה גם קובי. אני חושב שאלה הדברים שאנחנו צריכים למצוא את הדרך לעבור אותם בצורה הנכונה, היעילה והמהירה, ואז לפתח עולם שלם של אפשרויות לצ'קט לפריפריה, לפתח אפשרויות לחרדים, לפתח לערבים ואוכלוסיות מאוד מיעוטים שקשה להם היום בלמידה, והיום אנחנו יכולים באמת לעזור לא מעט עם הכלים. הנושא, ואני מכניס את זה עוד קטגוריה שלמה של קושי בלמידה. כל מה שאנחנו קוראים מהבתי ספר דרך, ליקויי למידה זה דברים שהיום מספר, אחוז מאוד גבוה של אוכלוסייה מתמודדת, והכלים הטכנולוגיים בניצול נכון ובהתאמה נכונה יכולים לעזור לזה. אז זו נקודה נוספת, זו הנקודה הראשונה. השנייה זה פרסונליזציה בלמידה, שזה תחום שאנחנו חושבים שהוא גם דיברו פה עליו היום, אלא כנס, מדברים עליו כל הזמן, למצוא את הסטטיסטיקות ואת הכלים הנכונים והתאמות הנכונות לכל סטודנט, ובסופו של דבר יעזרו לסטודנט לבנות את תהליך הלמידה שלו. נכנסים לפה תחומים נוספים של קורסים בין מוסדיים, באפשרות להשאיר את הדברים האלה בצורה הרבה יותר מגוונת, אבל בסופו של דבר הסטודנט יכול לבחור מסלול שהרבה יותר מדויק לו. עם למידה עצמית שמשתלבת בזה וכו'. והנושא השלישי הוא מגוון כיוון בלמידה, דגמי ההוראה המגוונים שאנחנו מדברים עליהם. היום הזכרנו את זום, אבל יש פה עוד לא מעט דגמי ההוראה אחרים, וראינו כאן בכנס לא מעט כאלו, שמאפשרים למידה הרבה יותר מדויקת, או מתאמת לדיסציפלינה, או מתאמת לנושא, ומתאמת לפעילות, ואנחנו רואים את זה כאיזשהו תחום שנמצא. אני חושב שבו יש לא מעט ניסיונות במערכת. וכמובן שהשיפור שקולה לבידה, שדיברנו על זה שכל נושא העסקית וכו'. אני חושב שאלה נקודות שאני הייתי רוצה איזשהו לקדם בפעילות שלנו, וכל אחד מהשותפים פה, על הבסיס הקיים, כי הבסיס הקיים הוא מאוד מאוד רחב, והוא מאוד מגוון, והוא כבר איכשהו יש לו את התשתית, ואני חושב שאפשר מכל הפעילות קצת קדימה ולמצוא את הקדם. טוב, תודה רבה לכולכם. מה שבעיניי מעניין זה לראות שבהרבה דברים יש פה איזושהי ראייה משותפת, למרות שבאים מכיוונים שונים, כמה נקודות שונות.
ההכתרה באמת בעיקרות של טכנולוגיה, מבחינת הנגישות, מבחינת הגמישות, מבחינת האפשרות שמשתום העלה של לשלב את הלמידה בחיים, הנקודות תתרת של לגבי סטודנטים שהם שונים בפרט פוסט קורונה, אבל בקשיים של ריכוז וזיכרון, קשר וכן הלאה, שמצד אחד יוצר אתגרים לשימוש בטכנולוגיה, כי בעיות הקשר מוגבלות, מצד שני הטכנולוגיות הללו לשמש כלי עזר לזיכרון, ובאמת הדגש על ההפניה של הדברים האלה, גם מבחינת הרגלי למידה, גם מבחינת שיטות הוראה מגיל צעיר, וההכרה של מל"ג ות"ת בצורך של הדברים האלה. אז לפני שאני מתחיל לשאול שאלות, רציתי לשאול אם אולי מישהו מכם יש לו שאלה. סליחה? כן, כמובן, כמובן. אני רוצה קודם לראות אם מישהו מהפאנל, יש איזו שאלה לשאול אחד מהחברים האחרים בפאנל. אני חושב שיש פה עוד נקודה אחת שאני מרשו להתייחס אליה, ואנחנו אחר כך, ואנחנו היינו שותפים לפרויקט נוסף, הורייזן אירופאי, שבא לגשר על הפער בין מערכת החינוך להשכלה גבוהה. ובעצם על איך מגיע תלמיד ממערכת החינוך להשכלה גבוהה, איזה כישורים, איזה יכולות, ונאמרו פה לא מעט דברים שאני חושב שהייתה קפיצה מאוד משמעותית בשנתיים האחרונות, אבל צריך להיות פה איזשהו סימן או תשומת לב שלנו, איך מחזקים את הקשר הזה ואיך אנחנו יכולים, לקדם את הנושא הזה שהסטודנטים שמגיעים, נקודת המבט שלנו, יגיעו יותר מוכנים. והיחוסות שלי, וזו נקודה שאני מחבר הרבה כבר. איזושהי משוואה קטנה פה לסיפור, ולדעתי מאוד מאוד חשובה, גם במערכת החינוך וגם באקדמיה. תראו, התלמיד הוא תלמיד, יש לנו מגוון רחב ומנעד רחב בין תלמיד ובין התחילים שלו והיכולות שלו, ולא נכנס לזה בהיבטים נוספים. אבל הגורם העיקרי, לדעתי, שמאפשר ומחולל שינוי ומקדם, זה בסוף, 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 המורה, המורה, המרצה. ולכן אני חושב שככל שהמוסד, בית הספר או כל גוף כזה או אחר שיש לו את האמצעים, המשאבים, האינטרנט, מה שזה לא יהיה, התוכן הכי מדהים, דגמור הכי הכי, הגלידות שלנו, בסופו של דבר, אם המורה בכיתה לא ידע לשלב את הדיגיטל בצורה נכונה ואין לו את הכישורים ואת היכולות ואת האומץ לעשות את זה, וככה אני רואה את זה גם באקדמיה, אז אני חושב שבעצם ה-game changer והם, התלמידים, לדעתי התכנסו לשם באיזושהי צורה, גם אנחנו רואים את זה. אנחנו גם מתכננים ללמדוד את האוריינות של הדיגיטלית של התלמידים באמצעות בשיתוף פעולה עם רמה, ואנחנו הולכים לעשות את הבדיקה הזאת, זה חסר תלמיד, אבל בהקשר הזה אני חושב שלא פחות חשוב גם האומנות והאוריינות הדיגיטלית של המורים, ואת היכולות שלהם לשלב את הדיגיטל בצורה נכונה ומהותה, כדי להקפיץ את התלמידים. קדימה. ולכן השאלה שלי כזאת היא, איפה אנחנו באקדמיה בנושא הזה? למרות שבמערכת החינוך גם לנו יש את האתגר הזה, כן? גם לנו יש את האתגר הזה. גם באקדמיה אני בטוח שיש את האתגר הזה. בדיוק לשאלה הזאת, ורק לומר שזה באמת היה אחד האתגרים הגדולים, ואני חושבת אחת ההזדמנויות הגדולות באמת, שהקורונה כן זמינה לנו, וזה העניין של של הכשרת המרצים שנעשתה בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית ומאוד מיידית וגם באמת בתחושה של אין ברירה. ואני חושבת אבל שגם פה גילינו טווח של שונות, גילינו מרצים שפתאום פרחו, שבכיתה הפרונטלית היה תמיד איזשהו קושי, ופתאום כשנתנו להם הרבה יותר אמצעים פתאום פרחו, ומרצים שלהפך. ואני חושבת שחלק מהאתגר כרגע מבחינתנו, אם אני מתייחסת ל-30% של הלמידה המקוונת שאת, כאילו,
שות"ת מל"ג מוביל אליו, ואני חושבת שלפחות מבחינתנו באונו אנחנו מאוד שמחים לזה ומאמצים את זה בחום, ועל הכלים השונים שאתה דיברת עליהם, אני חושבת שחלק מהעניין הוא גם לראות איך אנחנו מתאימים את המרצים, ואיך אנחנו מכניסים באותם 30% את המרצים שבאמת נכונים לזה, ומאפשרים למרצים שפחות נכונים, אין מה לעשות, אני חושבת שגם סוג של התחלפות של דור, של מרצים, עד שיהיה ממש שימוש מלא בטכנולוגיה, ואז כבר יהיו טכנולוגיות אחרות שגם הם יצטרכו להסתגל. מגיעים ברובע של 30%, צריך המון מרצים שהם בעצם סוכני השינוי. לא משנה כמה יחידה לכל שהם לא רב מוסד תפעל ומרצים לא מוכנים לעשות את השינוי, וזה לא יקרה. אנחנו עובדים על זה, אנחנו עובדים גם על הדבר המרצים רגולטורי, כיוון מרצים, אנחנו בשיח בנושא הזה, ואנחנו ממש מעין את התהליך, אז זה תובנות כתובות בברכה, וזה נושא שנמצא על זה לדבר. אני רוצה לחדד שנייה, כי יש עניין של המיומנויות הבסיסיות, של שימוש בטכנולוגיה, אבל אני רוצה לחזור לפירמידה הזאת שטוב יראה, של ההוראה הפרונטלית הפסיבית שהיא פחות אפקטיבית, אבל למעשה מבחינת הנפח של ההוראה המקוונת, ואני זוכר אפילו מבחינת התפיסה של המל"ג של ההוראה המקוונת, אני לא מדבר עכשיו, אבל נניח לפני 5 שנים, אבל ההוראה המקוונת היה על הרצאות בזום, מדברים גם על למידה פעילה, גם על למידה אסינכרונית, על למידה עצמאית וכן הלאה. איך אתם מכוונים, מדייקים יותר את העניין של לא רק נפח של הלמידה המקוונת, אלא גם באמת האיכות והפרמטרים האלה? אז הדגש בתוכנית שלנו זה על קורסים שמשלבים למידה דיגיטלית, ואנחנו אפשרנו במסודות להגיד מה זה למידה דיגיטלית. אנחנו יצאנו מנקודת הנחה שיהיה מדובר על קורסים מקוונים דיגיטליים וקורסים מקוונים. ואז עלה כל מהשטח שבא ואמר גם, יש דבר כזה שקוראים לו למידה דיגיטלית פרונטלית. כלומר, בתוך הכיתה, באמצעות למידה פעילה בשילוב של פנים דיגיטליים, זה גם למידה דיגיטלית, וזה מתרחש לגמרי במרחב הפיזי. והסכמנו לקבל את ההגדרה הזאת, וכל מוסד באמת הגדיר לעצמו מה זה סוג הקורסים שהוא הולך לקדם. אם הוא רוצה לקדם, יש מוסד שהחליט שהוא רוצה עכשיו שכל הקורסים במוסד, 30% האלה, ושלבו 30% רכיבים אסינכרוניים, ויש מוסד יותר שבא אמר, לא, לא, אני רוצה לקדם בעיקר למידה פעילה, זה הכי נכון למקצועות שאני מלמד לסטודנטים שלי. וככה כל מוסד מביא לעצמו את התמכיל של איך הוא יבנה 30% קורסים האלה. יש מוסד שמחליט שזה בעיקר יהיה בתואר ראשון, יש מוסדות אחרים שאומרים שזה בתואר שני, תחומי הלימוד, כל אחד מחליט איפה זה נכון לשלב את הלמידה הדיגיטלית ובאיזה צורה. וגם למידה הדיגיטלית יכולה להתרחש זום, זה לא למידה דיגיטלית, זה הרצאה מכוונת. אבל אפשר להשתמש בזום בצורה נכונה שבעצם תהפוך ללמידה דיגיטלית. ואנחנו ביקשנו מסודות לפתח איזשהו תו תקן ומנגנון מוסדי ואיזושהי תהליך שמאפשר את הבקרה. אז כל מוסד דואג לבקרה שהקורס שלו באמת שולב למידה דיגיטלית, למידה פעילה בצורה איכותית, והאיך זה פחות רלוונטי. אז אולי זה הזמן להביא את המיקרופון לריטה שכבר קודם ביקשה לדבר, אני הייתי רוצה להתייחס פה לשלוש נקודות. אני חושבת שלטעמי צריך לצאת פה. אני בטוח שכולם מכירים אותך, אבל רק למקרה שיש אחד שלא, תציגי את עצמך. אני ניצה. אוקיי. אבל מה שחשוב פה, אחד, אני חושבת שבחסות הקורונה צריך לצאת פה עם הדבר הזה. אסור לנו לרדד מישהו. המועדון הזה, המועדון האקדמי, מועדון אקסקלוסיבי, איך שלא תקרא להשכלה גבוהה או חינוך גבוה, ויש לנו אחריות למועדון הזה. ומי שבא בשעריו צריך לדעת שיש לו שפה שלו ויש לו חוקים משלו, ואני חושבת שתחת הסיפור הזה של הקורונה והתסמינים וכולי, והכל מקובל והכל, ניקח את הכל ברצינות וניתן את התמיכות הנדרשות, אסור לנו לוותר בהקשר הזה. ואני רוצה במובן הזה להגן על הסטודנטים, שכשהם יוצאים ובוגרים מוסר
כזה או אחר, אז אנחנו יודעים שהם בגרו אותו ולא בכל מיני דברים מסוגלים. אז זה דבר אחד. הדבר השני, אני חושבת שאנחנו לא בקרב על הטכנולוגיה, המרצים הם שם, הם הוכיחו שהם שם. אני חושבת שאנחנו נמצאים בקרב על התודעה של הסטודנטים. הסטודנטים באיזשהו מקום הבינו שזה נוח, וכל המחקרים וכולי, הנושא של נוחות תפס מקום מאוד מאוד משמעותי. זה נוח להיות בבית וזה, וכולם לומדים את הפטנט הזה, וזה בסדר, אבל אני רוצה לומר שבקרב על התודעה, אני עכשיו מדברת כחברת סגל, המרצים אינם בזבזני זמן, אנחנו מדברים על המושג כלכלת זמן שראינו אותו. המרצים אינם בזבזני זמן, הם ממקדים, הם מנחים, הם מסדרים, הם מארגנים את החומר. נכון, הסטודנטים יכולים ללמוד ללכת, לחפש חומרים וכולי, אבל ב-13 מפגשים אנחנו יודעים לעשות את העבודה הזאת עם הנחיה, עם תפקידים אחרים ונוספים, ולא נתחיל לפתוח בהרצאות בנושא הזה, אבל במובן הזה של הקרב, על התודעה, התפקיד של המרצה, על המגרש הזה שנקרא קמפוס, צריך להבין מה החשיבות שלו. והדבר האחרון שדרך אגב, המרצים עצמם, אני יכולה להגיד לך מסיפור שהיה, שסטודנט, היום קיבלתי, תוכלו לזה שאני פה, שסטודנט שישן מאוניברסיטת תל אביב, בגר אצלנו, נרשם את תל אביב, התקבל, אמא שלו כותבת לי, תודות וכולי, המלצנו, שאלו אותנו, תחלו אותנו, פרופסור מתל אביב, מה את אומרת וכולי, כי הכרנו אותו, ידענו מי הוא, אם הוא היה נעלם, אז לא היה קורה דבר. אז הנושא הזה הוא מאוד מאוד חשוב, המרצים עצמם הם מנטורים ממש לחיים, ואפשר, וצריך להגיד את הדבר הזה. הדבר האחרון שאני רוצה לומר לך, זה הנושא הזה של שירות הבוגר. אתה כתבת, ראיתי את המצגת שלך, שוק העבודה. שוק העבודה משתנה, הסטודנטים רוצים שנוציא אותם לשוק העבודה. העבודה נעשית גם בבית. הערכים של אחריות ושל רצינות ושל נוכחות ושל לומר אמת. אתה יודע כמה סבתות נפטרו בדרך, עברו אותם הסטודנטים בדרך הזה, בדרך הזאת, עם כל מיני תירוצים משונים? מותר להגיד, יש לי בעיה, מותר לי להגיד כל מיני דברים אחרים. זה שלומדים באופן דיגיטלי, זה עדיין לא אומר שאנחנו יכולים לעשות את זה הכל. אז אני חושבת שמכאן צריכה לצאת קריאה משותפת, גם של הסטודנטים, גם של חברי הסגל, שאנחנו שומרים את המועדון ולא מרדדים את הראשון. אז ככה זה מה שבא לי לומר. תודה וסליחה. תודה רבה, נעים מאוד, אני לא מכירה, אני אפרת ליברמן, אני ראש המרכז דומורה בלמידה במכללת ספיר. ויש מילה אחת שאני רוצה להניח כאן לכולכם, ואני חושבת שהיא קצת קסם, ונדמה לי שגם שירה וגם ניצה פועלות ברוחה, וחייבים לציין עד כמה בעיניי מהמקום שלי, מכללה בפריפריה עם אחוז בדואי מאוד מאוד גבוה, שקשיי האינטרנט מהווים קושי מאוד גדול. כמה זה עוזר, תשתכן ככה, והלוואי וכולנו נדע ביחד להמשיך לעבוד על זה, והמילה הזאת זאת אמפתיה. אני חושבת שהמילה אמפתיה עד הקורונה לא כל כך דוברה באקדמיה, זה דובר מאוד בבתי ספר. אני שמעתי את זה מהילדים שלי וממש התלהבתי, ואני עוסקת בזה הרבה מאוד, ובאקדמיה זה היה נמצא, אתם באים לשמוע חומר, תלמדו, תקבלו ציונים, ונדמה לי, שהמפנה הדיגיטלי בצורה הפוכה למה שחשבנו בהתחלה, הוא איכשהו הפך להיות יותר אמפתי. וזה מחבר את היכולת לראות מגוונות ולא קוביד על פניו, על גווניו, ומגוונות בכלל בית הצרכים של העבודה והכסף של הסטודנטים. ואם אני מורידה את זה ואומר רגע למה קורה היום בפועל, אז הקבוצה שניצה הקימה של הפורום שלנו, של ראשי המרכזים, נותן לכולנו יכולת להרגיש שרואים אותה. יש משמעות, אני יכולה להגיד לכם את זה אינדור אצלנו, יש משמעות מאוד גדולה לי, כמי שמובילה את תחום ההוראה בספיר, שאני יודעת שאנחנו קבוצה אחת. יש לזה משמעות אמיתית למול הסטודנטים, למול המרצים ולמול ההנהלה אצלנו. וכששירה התחלת את המהלך הזה של הפורום ביחד, של לחשוב על זה ביחד, ואני חייבת לגבות פה את מה ששירה אמרה, המהלך היה כזה, שהאמירה הייתה בהתחלה, בואו נעשה 30% למידה דיגיטלית, כשההגדרה דיגיטלית היא דיגיטלית, מקוונת. ואנחנו באנו מלמטה ואמרנו להם, ואני אומרת אצלי, אצלי לא היה עובד 30% למידה דיגיטלית בהגדרות של דיגיטלית. זה לא היה עובד. יש לי קרוב ל-50%, 38% סטודנטים שאין להם אינטרנט בבית. אין להם, מופרים בלתי מוכרים.
דברים. אני לא יכולה לדרוש את זה, אני לא רוצה לדרוש את זה מהם, זה לא נכון לי לדרוש את זה מהם. אבל הכנסה והקבלה שלכם את העובדה שהדיגיטל יהיה בתוך הקמפוס, עזרה לי להמציא דברים ולמצוא את הדברים. וזה בין האמפתיה. אמפתיה זה היכולת להמציא. ואני חושבת שביחד עם אמפתיה באה אדפטיביות, ופה זה מתחבר ליכולת באמת להיות דיגיטל. ואני נורא מסכימה איתך שאם אנחנו נדע לתת למרצים את הכלים המתאימים להם, זה העניין. כי מרצה שעושה עבודה מעולה ברק פרונטלי, אנחנו נשמור על המקצועיות שלא רוצה לגעת בו. לא רוצה, הוא פוגש את הסטודנטים הבדואים, הוא מדבר עליהם, הוא גורם להם ללכת לכפר חזרה ולתת להם שם את היכולת, את האימפקט החברתי. וסטודנט ומרצה אחר שדווקא הוא מעולה בלעבוד בחדרים, בתקשורת בין אישים, אז נוכל את זה. אז המגוונות, אדפטיביות ובעיקר אמפתיה. ואני נורא שמחה מהדברים שעלו פה ומהדברים שניצה את מובילה, דברים ששירה את מובילה. ממחוזותיי בפריפריה, אני אומרת לכם שזה ממש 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 עוזר, עוזר ברמה היומית. אז תודה. שלום, אני בכלל מאוניברסיטה העברית. כל מה שנאמר פה היה מאוד מאוד מעניין, ואולי מילה אם דיברה על אמפתיה, אז אני רוצה אולי להגיד מלחת על פדגוגיה. זאת אומרת, בסופו של דבר כל הדיגיטל הזה נועד לשרת את הפדגוגיה. העובדה שעכשיו נאלצנו לשנות את צורת ההוראה שלנו, בצורה זמנית או בצורה קבועה, גורם לנו במרצים, בתור מרצה, לחשוב מה אני מלמד, איך אני מלמד את זה, למה אני מלמד את זה. וכל הדברים האלה, הדיגיטל משרת אותי. אני באוניברסיטה העברית, עדיין אנחנו משמשים בלוחות קיר, אפילו לוחות לבנים אין לנו בקמפוס. אבל צד אחד. צד שני, אנחנו עושים כל מיני דברים דיגיטליים ואחרים. אבל בסופו של דבר, מה שחשוב, זה באמת, וזה מתקשר לדברים שלנו, נראו פה, וכל מה שקופי אמר, מה שטוב אמר, שאנחנו צריכים לחשוב על הפדגוגיה, למה אנחנו לומדים את זה ואיך, ובאיזה צורה, ודיגיטל זה אחת הצורות שאנחנו יכולים לעשות את זה, אבל כמובן זה לא הדרך היחידה. שלום, אני מיכל מרצה. אני מסכים על הפדגוגיה, אני חושב שכל הכנס זה פדגוגיה, ולכן גם לא הרחבתי בדברים שלי על הסיפור הזה, כי באמת דיברו פה בכל החדרים, בכל החדרים, איזשהו אינפוט מאוד מאוד מעולה על קלאסרום וכיתות הפוכות וכל הדברים האלה מאוד מאוד הוכנסו. מה שאני ניסיתי להראות, ניצה, זה לא בקשת את זה כאן. אנחנו לא נגד הדברים, אנחנו לא חסרי לרוצים רק את הנוחות, ההפך. אני באתי להגיד בדיוק הפוך, באתי להגיד, תקשיבו, סטודנט יש לו הטייה, הוא נמצא במערכת שנתיים, שלוש, ולכן הוא רוצה שזה יהיה הכי נוח לו. הכי דברים, ואני אומר, אנחנו צריכים להבין את זה, אנחנו צריכים לקבל את זה, אנחנו צריכים לדעת את זה. אני יודע את זה, כי הייתי סטודנט, עדיין סטודנט, ואני מבין את זה בתור ארגון שגם מייצג סטודנטים. זאת אומרת, אני מבין את זה, מקבל את זה, ולכן אני חייב להתייחס לזה, ולכן שמתי את היתרונות שאני מייחס יחד עם היתרונות הפדגוגיים. עכשיו, למה שמתי את זה, ולמה אנחנו צריכים לשים את זה? כי אנחנו צריכים להבין את זה, ולראות איך אנחנו משתמשים בזה. אנחנו לא אומרים, תקשיבו, סטודנטים יותר נוח ללמוד רק מרחוק, בואו ניתן להם רק מרחוק. לא, יש יתרונות לרחוק. זה ציינתי אותם, וזה גם עלויות משקיעות, יתרונות גם לפריון במשק. לכן אנחנו גם בדיונים האלה עם האוצר על הדברים, אבל יש לזה יתרונות. בנוסף, יש גם יתרונות פדגוגיים, שאנחנו צריכים לצאת עם אותם, וביחד עם מרכזי חדשנות להוראה, ביחד עם שירה ועם ות"ת, שאנחנו בקשר כל הזמן איתם, אנחנו מצליחים לראות את התמונה המלאה. ולראות לא רק את ה... להיות כאלה קטונים, להגיד, תקשיב, הסטודנט רוצה זום, תן לו זום. זה הסטודנט, אני מבין אותו. אני צריך גם להתחבר אליו. אבל נסתכל גם לראייה רחבה, ולכן אנחנו עובדים יחד איתכם ברמה הארצית. אני חושב שזה חשוב לחבר את הדברים שנאמרו. זאת אומרת, באמת מצד אחד... דבר ראשון, אם אנחנו חושבים לפני 10 או 15 שנה על הדיבוי שהיה לנו על טכנולוגיה, על משהו שמנקר, על הדיבוי הראשוני של בוקים, שבאמת עשרות אלפי סטודנטים שלומדים קורס בלי לראות אחד את השני מין מוצר המוני כזה, פתאום אנחנו רואים את זה הולך דווקא לכיוון של, כמו שאמרת פעם, של אמפתיה, של לחשוב על הסטודנט הבדואי הזה שאין לו אינטרנט בכפר ולכן הוא צריך להגיע לכיתה, הוא הסטודנט הזה שלא יכול לשלם את שכר הדירה בתל אביב, אבל הוא רוצה לעשות פה קורס. זאת אומרת, באמת,
בצורה יותר, יותר אנושית, יותר מגוונת, ויחד עם זה כמובן לשמור על האיכות, כי גם הסטודנטים רוצים לדעת שהתואר שהם קיבלו הוא שווה משהו, אחר בשביל מה הם בזבזו שלוש שנים. זאת אומרת, רוצים לדעת שהם מקבלים את האיכות. ואני רוצה לחשוב איתכם יחד בראייה לעתיד, דיברת למשל על הכשרה של המורים, וזה דבר שהוא כמובן נכון, אבל צריך להיות מתוך ראייה של התפקיד של המורה שמשתנה. כי אם דיברת על זה שקמפוס הילדיה מספקים לנו את התכנים, אז המורה הוא כבר לא צריך לפתח תכנים, ויותר ויותר מוסדות מבינים את זה שפיתוח של תכנים זה עבודה מקצועית, בין אם זה נעשה פנימי או חיצוני, אבל הוא כן צריך הרבה יותר לתמוך בסטודנטים, להבין מה הקושי שלהם ולתת להם את ההתאמות האישיות וכן הלאה. אז מה אתם חושבים צריך להשתנות מבחינת ההכשרה של המרצים? מצד שני, אולי גם מה צריך להשתנות מבחינת ההכשרה של הסטודנטים? זאת אומרת, אם סטודנטים עובדים יותר בצורה עצמאית, אולי הם צריכים גם מפגשים נוספים בתהליך ההכשרה, שאני חושב שקובי רוצה להתייחס לשאול, כן. שומעים? כן. תראו, דיברנו פה על מוקים לא מעט. חבר'ה, מוקים לא אצלנו. אני לא אומר את זה, גדולים אומרים. תלמיד שמתחיל ללמוד לבד, הוא לא מסיים. אחוזים בודדים מסיים. ואנחנו באופן אישי גם עשינו את הפרויקט הזה, יצאנו בחטיבה. והגענו לתובנות האלה גם באופן עצמאי, ניסינו לשפר את זה גם, ובנינו מודלים, אבל בסופו של דבר הבנו את הדרך המשמעותי, בלי מורה, זה לא יקרה. ומורה, זה לא מורה עכשיו שמורה לך את הדרך או משהו כזה, מקנה לך ידע, אלא זה סוג של מנחה שמלווה אותך בתהליך, מטפל בך, שומע שכואב לך, ויודע גם לפתור את זה, לא רק בפן המקצועי, אלא בפן הרגשי, כדי שיהיה לך את הפנאי ללמוד. ובהקשר הזה גם לכוון אותך כדי להצליח בקורס הזה. ואתה לא חייב להיות שם כל הזמן. ופה אני דווקא מסתכל עכשיו על הנקודת מבט השני. אנחנו חייבים כבר מהבסיס... אנחנו כבר עכשיו, מהבסיס, צריכים לתת לילדים שלנו את היכולת לנהל את הלמידה. זה עושה ויברציה. אנחנו חייבים לתת לילדים שלנו את היכולת לנהל את הלמידה ולקחת אחריות על הלמידה. ופה החיבור הזה הופך להיות עוצמתי. זאת אומרת, מצד אחד, המורה מנחה, מלווה, נותן את העצמאות לתלמיד, בהיבטים הפרסונליים, להיבטים שלומד עצמאי, אבל הוא לא משחרר. עד לנקודה מסוימת שבגדול הוא גם אפשר להסתכל על זה. אבל עכשיו נכנס פה ההיבטים של הטכנולוגיה. תבינו, הטכנולוגיה לא באה להחליף את הפדגוגיה. כי בסופו של דבר הטכנולוגיה באה להביא פדגוגיה חדשנית, פורצת דרך. בואו תנפצו את הקירות, תוציאו את הקירות, תוציאו את הכיתה החוצה, תחברו בין מרחבים. וזה בעצם מה שהדיגיטל פה, או החזון הדיגיטלי עושה. בואו תסתכלו על העולם הזה של הלמידה מנקודות מבט אחרות, מנקודת המבט של התלמיד, מנקודת המבט של המורה, מנקודת המבט של המורה, של המערכת, תגיד מה שאתה רוצה. אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים שהטכנולוגיה תיתן למורה את הכלי המתאים לו, לא שאנחנו נחלטנו, שהוא יבחר, את הכלי הכי מתאים לו כדי להביא את התלמיד להישגים הנכונים ועדיין לתת לתלמיד את האחריות על הלמידה. לא רק המורה, לא רק המערכת. וזה הסינרגיה שאנחנו צריכים לעבוד עליה, והטכנולוגיה היא בסך הכל מאפשר. אז לתת לה... אז אנחנו נמשיך את השיחה על הבירות אחרי ההרצאה. אני רוצה להגיד המון תודה לדוברים על פאנל מרתק, ובטוח שהשיחה תמשיך. תודה רבה.